עכשיו עוברים למספר תרגילים לחיזוק פלא גוף תחתון. התרגילים אנחנו נעשה באמצעות אמצעי עזר הגומיית כושר. נעבוד דבר ראשון על חיזוק הירך הקדמית, כאשר נשים את הגומייה מתחת לכף הרגל, מרפקים צמודים וליישר את הרגל קדימה ולחזור חזרה לבית החזה. נושפת וחוזרת חזרה אלייך. עכשיו, את צריכה באמת להרגיש שיש התנגדות מספיקה מהגומיה. אם אין מספיק התנגדות, את יכולה לבצע אחיזה שהיא יותר צרה קצת. זאת אומרת, קצת לעצר את האחיזה. וכל פעם כשאת במאמץ, את מוציאה אוויר, ובחזרה לוקחת. ולאט לאט עוצרת. נעבור לרגל שנייה, בבקשה. נאזן בין הרגליים, להשתדל לא לנעול את הרגל, זאת אומרת לא לנעול אותה בבת אחת, כדי לא לפגוע במפרק הברך. הירך הקדמית אחראית על הרבה הרבה פעולות ביום יום, כמו עלייה במדרגות, כמו הליכה, כמו קימה וישיבה. לכן אנחנו בחרנו לחזק את השריר הזה. ואישור, להוריד ולהוציא את הגומיה, לשחרר הרגליים. עוד עכשיו אנחנו עוברים לחיזוק שריר התאומים, האזור האחורי. אנחנו נשים את הגומיה עם דגש שהגומיה תהיה על אזור קרית כף הרגל. ניישר את הרגל עד הסוף, מרפקים צמודים. עכשיו ניתן לנעול את הברך. מה שאנחנו מבצעים זה תנועה של כפיפה ופשיטה של שורש כף הרגל. חשוב לעבוד על טווחי התנועה של שורש כף הרגל, כי זה עוזר בעצם להליכה. אם הטווחים הם יותר קצרים, אנחנו לא יכולים בעצם ללכת, וזה בעצם מסייע לנו. בנוסף, זה טוב גם נגד נקיים חוזרים, שלא יהיה לנו איזושהי תנועה של נקייה, אנחנו יכולים בעצם לחזק את האזור הזה, ולאט לאט לעצור, לשחרר. נעבור לרגל שנייה, נשים את הגומיה על האזור של קרית כף הרגל, נכון? ניישר את הרגל לפנים, כמה שניתן, יופי. ונבצע, המרפקים צמודים, ונבצע תנועה שוב של כפיפה ופשיטה, כמה שהטווח תנועה מאפשר. לאט לאט נוציא את הגומיה ונעצור. אפשרות נוספת לתרגיל זה להוסיף כדור, כך שאת תוכלי לבצע את התנועה עם טווחי תנועה שהם יותר גדולים. אז אני שמה לך את הכדור כמטרה, את מחכה 3 שניות מול את הכדור, וחזרה מחזירה אלייך. ואנחנו רואים באמת שעכשיו יש לך טווח תנועה יותר גדול, אפילו בלי ששמת לב. שוב ללחוץ, 2, 3, ולהרפות. טוב מאוד, להוציא. רגל שנייה, אותו דבר. שוב, את לוחצת 3 שניות, וחוזרת אלייך. שוב, למעוך חזק חזק את הכדור, ולחזור בחזרה, ולשחרר. טוב מאוד, לעצור. תרגול הבא, רות, זה עבודה על השרירים המרחיקים, החיצוניים. היה לנו חשוב לנו בעצם לחזק את כל השרירים שברגליים, על מנת שיהיה איזון. אז אנחנו מתחילים לשים את הגומיה מתחת לברכיים, קחי בבקשה את הגומיה, יפה. קושרים קשר אחד סביב הרגליים, כמו קשר ראשון בנעליים, ומצמידים את הרגליים כמה שיותר קרוב. נתחיל בפתיחה וסגירה של הרגליים, כאשר אם יש הרגשה שדרגת הקושי היא גבוהה, ניתן להרפות מעט את הגומיה, ואז יותר קל לפתוח ולסגור את הרגליים. לעומת זאת, אם זה קל לך, אפשר להדק חזק את האחיזה ולפתוח, לחכות קצת ואז לחזור בחזרה. זה גם עבודה חשובה על הנושא של בניית עצם, עצם צוואר הירך, שאנחנו יודעים שיש שם ככה דלדול של הסידן. פעם אחרונה ולשחרר את הרגליים. נעצור.
רות, בגלל שאמרנו שאנחנו צריכים לעבוד על כל שרירי הרגליים, עכשיו אנחנו עובדים על הירך האחורית. שימי לב איך אנחנו נבצע את זה. מה שאת עושה, את מיישרת את הרגל אליי, ואני מלפפת את הגומיה כך. מה שאת צריכה לבצע זה לקפל את הרגל לכיוון הרצפה והכיסא, עוד, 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 כמה שיותר אלייך, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. עד שאת מגיעה לאזור של הכיסא, ושוב מיישרת את הרגל חזרה למעלה. הבנת? אני מהווה את ההתנגדות. שוב, קיפול, הרגל כל הזמן באוויר, עוד יותר אלייך, וחזרה לעלות, לא בבת אחת. הקצב צריך להיות מאוד איטי. אגב, גם כשאנחנו רוצים בעצם לחזק את אזור הברכיים, כשיש הרבה פעמים בעיות של שחיקה באזור הברך, רצוי מאוד לעבוד על כל החיזוק של התרגילים סביב רצועות הברך. נעבור לרגל שנייה, נשים את הגומיה מתחת לאזור הקרסול, נצליב את הגומיה, כפיפה ופשיטה של הרגל חזרה. נכון מאוד. להוציא אוויר כאשר את בדיוק מתאמצת ולקחת בחזרה. יפה. חזרה איטית. עבודה נכונה. פעם אחרונה. ולעצור מנוחה. התרגול הבא שלנו זה התרגול עם בעזרת כדור, ואנחנו נחזק את השרירים המקרבים, הפנימיים של הירך. נשים את הכדור בין הרגליים, באזור שקרוב יותר לברכיים, כלומר לא אחורה אלא קצת יותר קדימה, נכון מאוד. אפשר לבצע את התרגול עם גב זקוף או להישען, יש שתי אפשרויות. יותר קל כמובן זה להישען, ואם את רוצה לחזק את שרירי הגב, אז את יכולה מעט להתקדם, אז אנחנו משיגים עוד משהו. ואנחנו מתחילים בלחיצה חזקה, למעוך חזק את הכדור, ולאט לאט להרפות. נשיפה ולשחרר. נושא חשוב פה שאפשר לשים דגש עליו בזמן התרגול, זה חיזוק השרירים הטבעתיים, והכוונה היא לכווץ את השרירים, כאילו אנחנו מתאפקים לשירותים בזמן זה שאנחנו לוחצים את הכדור, ולאט להרפות. שוב, לכווץ ולאט לשחרר.